כרגע אנחנו רואים מישהו שמדליק ערימה של קרטונים וקוצים שסביבה, סביב העמודים שאנחנו רואים, ריססנו ב-IFR 30. המטרה היא להוכיח שהאש לא תתפשט מעבר לקו שתחמנו אותה. שריפה באה, אתה מתחיל לשרוף וזה רץ ספור ונפגש. דברים שזה לא נדלק. יש השפעה? כן, זה הקטע החשוב. הוא פשוט לא מתפשט, גם שם הוא... להשוואה, אחד טבול ב-IFR 30 ואילו השני לא טבול. אנחנו מנסים להוכיח מהו האפקט של IFR 30 על המשטחים. ומה קורה במשטח השני? המשטחים הלא מוגנים בוערים, כפי שאנחנו יכולים לראות. על המשטחים המוגנים שפכנו סולר על מנת שיתפסו. שימו לב להבדלים. טבול ונכניס לתוך המדורה הגדולה ונראה האם האש תוכל לו. שים לב לעשן המוכיח על ההתנגדות של העץ לשרפתו. המשטח הטבול ב-IFR 30 איננו בוער. קובה על ידי מים. החצי השני קובה על ידי מים עם IFR בריכוז של 5%.